הסתובבנו בבת-ים ורצינו למצוא איזשהו אתר שיתאים לנו לעבודה, אז הגענו לסוף רחוב כ"ט בנובמבר. ופשוט נדלקנו על המקום הזה. The real estate site was installed over a freeway barrier hedging the east end of Bat-Yam. The space adjacent to the barrier was left barren, real estate prices went down, and neighboring parents were no longer comfortable sending their kids out to play. דקה אחרי שסיימנו, הילדים חיכו בצד, ברגע שהכרזנו את המקום כפתוח לציבור, פשוט נהרו הילדים והתחילו להשתמש במקום ולמצוא להם משחקים ולרוץ ולנסות לטפס, וראינו את הצורך הזה של הילדים ושל המבוגרים גם כן למרחב ציבורי מאתגר ולא את הקונבנציה הרגילה. וזה פשוט היה מדהים לשמוע את לבנה השכנה, שלפני זה היא לא ירדה עם הילדים שלה החוצה, ועכשיו יום יום מגיעה לפה, היא יושבת על הדשא בצל והילדים פשוט משחקים, כל פעם מוצאים לעצמה משחק אחר, וזה היה מאוד מרגש לראות את זה. בלילות הכי קרים אוחז אדם באמונה שימים מאושרים עוד מחכים לו בפינה, כשהשמש מסתתרת ונשארת עננה יש סיכוי שהיא חוזרת רק בזכות האמונה.